אומר רבי שמעון, זה רבי שמעון בר יוחאי המפורסם, הווה זהיר בקריאת שמע ובתפילה. יש מצווה מהתורה, והיו הדברים האלה אשר אנוכי מצווך היום על לבביך וכו', בשוכבך ובקומך. יש מצוות עשה מהתורה לקרוא קריאת שמע בלילה ולקרוא קריאת שמע בבוקר. בלילה, אחרי צאת הכוכבים, מגיע הזמן שאדם צריך לקרוא קריאת שמע, מצוות עשה מהתורה. ובבוקר, אחרי שהוא קם, גם כן עד שעה מסוימת, תלוי קיץ חורף, אפשר לראות בלוחות שנה, שהם אפליקציות כאלה, אפשר לראות מתי סוף זמן קריאת שמע, שעד אז כל גבר צריך להקפיד. אישה, התורה לא חייבה אותה במצוות עשה שתלויה בזמן. למה? כי האישה טרודה עם הילדים. אם באמצע הכנת הילדים לשלוח אותם לבית הספר, אישה הייתה שמה לב שזמן קריאת שמע עובר. הרי היא פתורה, פתורה מתפילין, פתורה מקריאת שמע, אלה מצוות שתלויות בזמן. מצווה שהיא לא תלויה בזמן, כמו ברכת המזון, אכלה לחם, צריכה לברך ברכת המזון. כל דבר שאוכלים צריך לברך, כי זה בין בלילה, בין ביום. אבל מצוות שתלויות בזמן, והן מצוות עשה, לא מצוות לא תעשה. למשל, לא לעשות מלאכה בשבת, גם אישה חייבת, אפילו שזה תלוי בזמן, כי זה לא תעשה. אבל מצוות עשה, כמו תפילין, קריאת שמע, תורה פתרה, יש בזה הסבר על פי הקבלה, אבל על פי הפשט, כדי שהיא לא תהיה תרודה. היא עכשיו צריכה לשלוח ילדים לבית הספר, יש הסעה שצריכה להגיע כל רגע, היא מורחת את הפרוסות לילדים בגן בכיתה א', פתאום מסתכלת בשעון, זמן קריאת שמע עובר, עוזבת את כולם, רצה להניח תפילין, לקרוא קריאת שמע. איך אפשר לתפקד בבית בצורה כזו? אז התורה פתרה אותה, שיהיה לה קל לתפקד בבית. גבר חייב כל בוקר עד זמן מסוים לקרוא קריאת שמע. יש את העניין הסגולי של קריאת שמע למיטה, שזה גם גברים, גם נשים, גם אישה טוב שתקרא קריאת שמע. מה ההבדל בין קריאת שמע לתפילה? קריאת שמע זה כשהאדם מקבל עליו עול מלכות שמיים. כשמכריזים שמע ישראל, השם אלוקנו, השם אחד, אנחנו מקבלים על עצמנו עול מלכות שמיים, ומכריזים שהשם אחד, מאמינים בזה. בפסוק שמע ישראל יש הרבה מצוות שאדם מקיים אותם, כמה מצוות ביחד.